הדבר הכי טוב שקרה לי מעולם היה שלא קיבלתי את מה שרציתי. רציתי להיות בצבא משקית חינוך, ושובצתי להיות משקית הוראה בשנות ה-90, בעלייה ההמונית מחבר העמים. מעולם לא חשבתי שזאת תהיה הבחירה שלי. ואני חושבת שההוראה לא רק שם בעצם בחרה בי, אלא חזרה ובחרה בי שוב ושוב. התחלתי לעבוד פה בבית ספר תבל, כי אני מבינה שפה באמת נעשית העבודה החינוכית האמיתית. שלהבת התחילה אצלנו בהתחלה כמורה מקצועית. מהר מאוד נכנסה גם לחינוך, לקחה על עצמה גם את הריכוז הפדגוגי, בנוסף להובלת מגמה, ובכל שנה היא מוסיפה נדבך נוסף של העמקה במדעי הרוח, ומצוינות במדעי הרוח, והישגיות במדעי הרוח. יש לנו בבית ספר 20 ילדים במחזור א' בכיתה י' א', ועוד 42 ילדים במחזור ב' בכיתה י', וזה אומר שיש לנו 62 ילדים בתיכון, מתוכם 20 ילדים בחרו ללמוד 5 יחידות היסטוריה. בנינו תוכנית של 6 שנים, שבה אנחנו מעצבים את החקר, חילקנו מהן המיומנויות שנחוצות, פרסנו אותן לאורך 6 השנים בכיתה י' א'. יש 9 ילדים שהגישו הצעת עבודת מחקר ברמה של 5 יחידות לעבודת גמר, ועוד תלמיד נוסף שהגיש עבודה באלפא. אני מזכירה, אנחנו בית ספר הטרוגני, התלמידים בכל רמה. אני זוכר טוב מאוד את השיעור הראשון של עבודות גמר. היא הגיעה, כתבה ללוח שם של תלמיד ושאלה אותו, מה אתה אוהב? מה מעניין אותך? וכל תלמיד היה צריך לתת את 3 נושאים, ואמרה, בזה אתה תעשה את העבודה שלך. ניתן לראות במסעות החקר שיש את תלמידי כיתה י' שבהם התלמידים במשך ימים מרוכזים לומדים, חוקרים, עובדים. חלק מהזמן בא הספרייה הלאומית שבהם הם לומדים ועובדים. בסופו של דבר מגיעים לתוצר מאוד מאוד יפה. השנה, בגלל הסיירת חקר, היא הוציאה אותנו למוזיאון המדע, ששם היה אלפא ואידאה, שהציגו בעצם את העבודות שלהם לפני התחרות. וזה משהו שהיה לי נורא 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 כיף, וזה הראה לי המון המון כלים איך לעשות עבודת חקר. תוכנית מיתרים היא תוכנית בעצם שמיועדת להכשרת מורים בבתי ספר משלבים. אני בעצם מורה דידקטית להוראת היסטוריה. אני קמה כל בוקר בחיוך גדול, כי אני חושבת שבחרתי במקצוע שגורם לי הכי הרבה אושר.